אני אמרתי לכם פעם, רבי זושה מהניפוליק, אם דמנה זה היה הוא, או רבי למלך מליזנס, אחד מהשניים. הוא הלך בלילה לישון. אצלם לא הולכים לישון, הם היו נופלים לישון. הם כבר היו גומרים, לומדים עד שהם היו נופלים. אז שהוא היה ככה במיטה, פתאום הוא הרגיש שהוא ממש מרגיש שהוא חייב ככה לקחת קצת טבק. הוא בא לקום, רק כשהוא בא לקום, הוא פתאום שאל את עצמו, רגע, מה זאת אומרת, מה, אני אקום בגלל תאווה? מה, אני כזה בעל תאווה? אני אקום מהמיטה של הריח טבק? לא קם. אחרי זה הוא אמר לעצמו, רגע, אולי אתה שקרן. תשמעו איזה יופי. אולי אתה שקרן ואתה בסך הכל עצלן, ללכת עד טבק, אז אתה מתרץ את זה בתירוץ שזה תאווה. אתם שמעתם איזה פלפול הוא עושה עם עצמו? אם אני אקום לטבק, מה, אתה קם בשביל תאווה? ואם אני לא אקום, אולי אני עצלן סתם, אז אני מתרץ את זה בתירוץ, תאי, ולכן אני לא קם, כי אני עצלן לקום. אתם יודעים מה עשה? אמר, אתה יודע מה, יש לי פתרון. אני אקום, אלך עד הטבק ולא אריח את הטבק ואחזור לישון. ואז, הכל אמיתי. אם אני עצלן, לא עצלן, הלכתי עד הטבק. ותאווה, לא נתתי לנצח אותי וחזר לישון. אתם מבינים על איזה סוג של חשיבה? פשוט מטורף. אבל זה היה המציאות של האנשים האלה. הם כל הזמן בחנו את עצמם. אני באמת אמיתי או לא אמיתי? אני משקר, אני לא משקר. אל עצמי, אל עצמי, אל עצמי, כן.